שכחתי לציין מה היו השאלות שביקשתי מהמתכננים להתייחס. השאלה הראשונה הייתה איכן עובר הגבול העדין שבין העדפות הצרכן לעמדת האדריכל. השאלה השנייה הייתה האם יש מתכונת מוצלחת לעירוב שימושים בשכונות מגורים, והשלישית האם את עושה היום משהו אחרת. דודי נתן לי 5-7 דקות בכדי פצ'פות של המשגור, עד אני לא בדיוק הכנתי הרצאה, אבל אני אספר לכם סיפור. הלו, מה אתם לחוץ על זה? סורי. איפה? זה. אוקיי, צפון תל אביב, פעם, כן, בצפון תל אביב, על יד גובל עם צלה, הייתה גבעה, ועל הגבעה הייתה חורשת האקליפטוס. סביב חורשת האקליפטוס תכננו עיר. טוב, לא בדיוק עיר, תכננו שכונה, שכונה עירונית. תשאלו, שכונה עירונית על יד הווילות של צהלה, אתם קוראים פה צהלה, הכל כדי קרקע ועוד רפים? כן, צריך לצופף. שמעתי בדודי, צריך לצופף, לא לזנות בתים כדי קרקע. ואיך מצופפים? יש לנו מודל. יש לנו תל אביב, ולא סתם תל אביב, תל אביב של ילס, העיר הלבנה, אנחנו נשענים עליה. בספר השכונה שהכנו לצורך הטכנון, לצפי ניתוב ארכיטקטוני, כתבנו אופי השכונה המתייחס יותר לשכונות העירוניות של מרכז העיר, כלומר לעיר הלבנה, יותר מאשר לשכונות הפרובריות. קרי מה? רמת אביב, איבן. ההנחיות לעיצוב אדריכלי, אחד עם שפה אדריכלית, כדי שנקבל את המטרות שאנחנו רוצים להשיג, אחד בספר השכונה, הרבה אסקיצות כאלה שהסבירו את מטרות התכנון. כמו למשל, לוקחים העיר הלבנה שוב את העניין של גמר הגגות, הממשק של הבניין עם השמיים, המסגרות, משהו שקובע איזשהי סוג של שפה אדריכלית. אתם רואים צד ימין למטה את האייקונים האלה מתוך ספר השכונה. מרפסות, שנות ה-90 שאנחנו מדברים עליהן, אתם זוכרים את המרפסות המרפקיות, מרפסות קופצות עם כל מיני שיפודים שמחברים אותם, אמרנו מרפסות קופצות יוק, לא בשכונת המשתלה, הכל נמצא בתוך המסגרת פחות או יותר של הבניין. הלו, אני לא יודע מה מאוד. תשאר פה, הצדה. תמודה שאני כל פעם מפספס. טוב, תל אביב, ספר השכונה, אייקונים, מסגרות, מרפסות, כניסות מהרחוב, החיבור של הרחוב עם הבית, כניסות, נתן לסדרת הנחיות, אתם רואים פה גם את המימוש של הפועל, של הכניסות השונות ומשונות, אבל הכל בהתאם להנחיות שקבענו. קירות גן, החיבור של הבניין אל הרחוב עם קירות יבשים, עם דירות גן, בשונה מתל אביב אולי, בלי הגינות המשותפות, המוזנחות, הלא שימושיות, אנחנו אמרנו שזה יקרה. מה שקרה, אגב, תראו את העצים שצומחים ברשות הרבים של הרחוב, הם גדלו נהדר, תראו עוד מעט, אבל תראו לעומת זאת מה קורה בתוך הגינות הפרטיות, תוך שנה שנתיים, הכל צומח. אגב, גם מדברים על כאן. הלאה. אוקיי, הממשק של הבית אל הרחוב, אמרנו, הלאה. חשוב, הכי חשוב, רצינו לקבל, אמרתי עיר לבנה, משהו כזה, החומר והצבע. לא העזנו לעשות טיח. הסתובבנו עם ניצה סמוק, ראינו את כל הרצפטים לטיח קרצפוץ, ומה זה היה עוד? בשפוץ וכולי וכולי, החלטנו זה בכל זאת, מסתכן רע וכדומה, השתמשנו באבן, אבל אבן מיוחדת, אם אתם רוצים לדעת המונח בדיוק המקצועי, זה היה מצפה רמון אפור וסיתות עדין מוטבן. זה התוצאה. אבל זה העיצוב הארכיטקטוני, השפה הארכיטקטונית שאנחנו ניסינו לגבור אותה. יש גם את ארגז הכלים לתכנון העירוני, משהו שאנחנו מתעסקים איתו הרבה שנים. הרחוב לשיטותיו השונות, רחוב מדרגות, רחוב הרגל, רחוב שדרה, הכיכר כמובן, אני לא ארחיב, הגן העירוני, תל אביב, הגן העירוני בתל אביב, מדינות גדס ומיניהם וכדומה. וזה ניסינו לממץ, אני אלך, זה בסדר, זה זה, נכון, רק זה, אבל אני אשתדל להישאר עם האצבע על זה ולא לזוז. תוכנית של אדריכלי הנוף, מורי הסקל אדריכלי הנוף, שמתארת את כל השטחים, המרחבים הציבוריים, הרחוב שמקיף פה כרחוב עירוני, הכיכר, השדרה, הגן העירוני, סביב חורשת האקליפטוסים ושתי בריכות המאגר הראשיות
שצפון תל אביב, ללמדך מה הגובה שאנחנו נמצאים עליו, נקודה די גבוהה. וסמטאות, סמטאות קטנות, הולכי רגל, סמטאות רכב, כל הסמטאות האלה. כלומר, רחוב, כיכר, שדרה, סמטאות למיניהם. דודי רצה לשמוע על ה... איך אמרת? התכנון למציאות, קראנו לזה החזון למציאות, בספר השכונה, פרספקטיבה, לא עדויות מיות, לא היו 90, משהו, היו מחשבים, זה פרספקטיבה ידנית של השדרה והמציאות. החזון והמציאות. הכיכר והכיכר והמציאות. בהבדל אחד, אחר כך אני אתייחס לזה, בכיכר ובשדרה אנחנו ראינו גם רכב, היום יוק, אין לי רכב בשדרה ואין רכב ב... והתוצאה, זו השדרה, אנשים משתובבים, מטיילים אותה שדרה מרכזית, הרבה עצים, יופי של עצים, יופי של בנה, הסגול הזה ממש משגע, אני לא אחראי עליו, אבל אנחנו תכננו את השדרה, הכיכר. והכיכר, הרחוב, רחוב אחד, רחוב אחר, רחוב עירוני, יבש, עצים ברחוב, הייתם בתרדיש מורי הסקל, רחוב, והגינות הפרטיות מעל הזה. צפוף, במשתלה, רחוב הולכי רגל, רחוב, אחד ההנאות שלי במשתלה, זה שמות הרחובות. משה וילנסקי, שש ארגוב, דוד אבידן, אלה של רחובות. רחוב הולכי רגל, איזה מותק. ורחוב שמשולב, הולכי רגל, רחוב פרטי אגב, הולכי רגל והמסגרות, החיבור של הבניין, בשמיים, אם אתם רוצים. הכניסות, כניסות לבניינים, לפי ספר שלו, וכניסה אחרת לגמרי, אבל גם ככניסה, כניסה כמעט יפות, וכניסה, וכניסה, וגן, וחורשת אקליפטוסים איננה, אבל יש עצים, 20 שנה העצים גדלו יפה מאוד, ולערב פרידה מהכיכר, אז אוקיי, אם כל כך טוב, למה נכשלה המשתלה? 1999, כותבת אסתר זנדברג. יש לה כמה סיבות, לא חשוב מה. הסיבה למה נכשלה המשתלה, אנחנו אמרנו, לא רמת אביב ג' רוצים עיר, הציבור רצה רמת אביב ג', מה לעשות? היא נכשלה נדלנית. תל ברוך, צפון אגב לא. נשמע תכף בטח. ב-2009, 10 שנים אחרי זה, המשתלה, הצפיפות כבר לא מרתיעה. היום, לפני שנה, המכרזים החדשים, הברבדון המכוער, אוקיי, של הסלום מתעורר, שלא אתם משלח, אוסף לי דיונות מחירים בשמיים היום. אני כבר אומר, שלוש אכזבות. דודי רצה לדעת מציאות ומה הייתי עושה אחרת, וכדומה, לא יודע מה הייתי עושה אחרת, אבל יש דברים שקרו. תכננו שכונה מסביב לחורשה, חורשה יוק, חורשה מתישהו, הורידו לגמרי, אתם רואים קרח לגמרי, העצים היום גדלו, יש גינה נהדרת פה. אבל היה יפה אם התיירים הראשונים שנכנסו לגור היו גרים עם עצים קיימים, לא את הכל, אבל עוד חלק. דבר השני, תכננו את הכיכר ואת השדרה עם רכב, בלי רכב, זה טעמי. מת, מישהו סגר את כל הכניסות לדרה לרכב, היום זה הולכי רגל נקי, יפה כמו שארכיטקטים אוהבים. והשלישית, קם דור שלא הכיר את יוסף, ואת כל ה-DNA של השכונה עם הקירות, עם הגינות גן וכדומה, היום בתכנונים החדשים, גינות משותפות וכו' וכו', אין את אותו החלק של השכונה. היום החלק החדש, הצפון, הצפוני והמזרחי, מתוכננים בצורה אחרת. ותודה לכם, ולילה טוב.